שמות חג הפסח, כתבה ריקי זקן. חג אביב, פריחה ולבלוב, ניצנים בארץ נראו, נראה שכולם התעוררו. קרן שמש באה, מעוררת, כל זמיר נשמע בארץ. בא אני צועד חופשי ומאושר, בין חורים לכל דבר. בחג החירות על יציאת מצרים יסופר. נמלטנו, לא הספיק בצקנו לטפוח. ברחנו, חג מצות עשינו לנו. בצאתנו ממצרים, כאשר מכת הבכורות פסחה על כל בית יהודי. ובחג פסח זה כולנו הדרורים. חג מצות הוא לנו, חג האביב, חג חירותי.